פה היום היא לא הפגנה של ימין ולא הפגנה של שמאל ולא של מרכז, זו הפגנה של עם ישראל. חשוב מאוד לכל שומרי הסף שידעו שיכול להיות שיום אחד נגיע לפתח ביתם. אנחנו לא ילדים קטנים, אנחנו עברנו משהו בחיים ואנחנו לא ניתן חיכוך לעבור. ואנחנו כרגע לא עושים את המקום הזה. שמה שהוא עושה זה בניגוד לחוק. מול הריקבון הזה תראו מה אני רואה. אני רואה את מני נפתלי. איך חקירה? אני אומר לכם מראש, עד שיהיה חקירה אנחנו נבין שיהיו נזכרים. ומכאן הולכת לצאת, לא יעזור לך בדין מנדלבליט, מדינת ישראל אחרת, נקייה, חזקה. אתם הגיבורים, אתם האמיצים, אתם הלוחמים. כתב אישום! עד שיוגש! כתב אישום! עד שיוגש! כתב אישום!